בוקר טוב לכולם, יום שבת, 29 באפריל, השעה עכשיו 9:40 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים, תחזית גלים וקטעי גלישה. Surfing Israel, 4K. רוצים לתמוך או לפרגן לערוץ? פשוט לוחצים על כפתור תודה שמופיע מצד שמאל למטה, מתחת לסרטון. אז חברים, יש לנו גלים הבוקר בגובה חצי עד 70-80 בהתקפות. ברוב החופים הפתוחים ים מבולגן ולא ניתן לגלוש, אבל בחופים המוגנים יש תנאים נחמדים. רוחות דרום מערביות עד מערביות, בינוניות עד חזקות, שכבר מנשבות וינשבו לאורך כל שעות היום. אז ככה שזה לא איזה ים מסודר, לא סוול נקי, אבל בהחלט גלים שנשברים נחמד. בהמשך היום הים אפילו טיפה יעלה עוד, והרוחות גם כן נראה שמתחזקות, אבל סך הכל תנאים דומים. מחר, יום ראשון, הרוחות נרגעות קצת, אבל עדיין ינשבו, והגובה של הים גם כן נשאר באזור ה-70-80, אז הולך להיות יום נחמד של גלישה גם מחר. וביום שני בבוקר הים מסתדר, גלים באזור 40-40 פלוס, בזמן של 8 שניות. אז בסך הכל מי שחם לגלוש היום, אפשר למצוא את החוף הנכון ולתת כמה גלים. אתם מוזמנים לצפות עד סוף הסרטון, יש פה עוד כמה קטעים נחמדים של גלישה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם. זהו חברים, שתהיה לכולם שבת שלום. Thank you.